הופ, הופ, הוא רץ וקופץ, כלבלב סקרן שלא יודע קץ, כי פינוקי תמיד ללמוד חפץ, אז הופ, הופ, הופ. פינוקי השובב, ננחה אמא. ארוחת הערב מחכה לו. איפה הוא יכול להיות? אני יודעת שהוא מתחבא בסביבה. אולי הוא מאחורי הדלת? לא, הוא איננו כאן. מה זה? אולי הוא בתוך השעון? פיהק הנחש. פינוקי? האם אתה בתוך הפסנתר? לא, זו רק אני. את מתכוונת רק אנחנו, אמרה הציפור. אולי הוא עלה למעלה, חשבה אמא. אני יודעת, הוא ודאי בארון שמתחת למדרגות. מה פתאום? יש כאן מקום רק בשבילי. וגם זה בקושי. האם אתה מסתתר מתחת למיטה, פינוקי? לא. עוד לא מצאת את פינוקי? קראה אמא. הנה פינוקי. אני רואה אותך. אולי תנסי בתוך הסל. שלום אמא. שמח פינוקי. חשבת שהלכתי לאיבוד? פינוקי שובב שכמוך. בוא לאכול את ארוחת הערב שלך. אחרי משחק המחבואים היה פינוקי רעב מאוד, והותיר את הקערה הריקה ומבריקה. להתראות! הופ, הופ, הוא רץ וקופץ, כלבלב סקרן שלא יודע קץ, כי פינוקי תמיד ללמוד חפץ, אז הופ, הופ, הופ. פינוקי? פינוקי?
פינוקי! או, פינוקי! פינוקי? אתה יכול לצאת לטייל בגינה לבדך. אתה כבר גדול. היזהר, פינוקי, שלא ללכת לאיבוד. אל תדאגי, אמא, אהיה זהיר. זו הייתה הפעם הראשונה שאמא הרשתה לפינוקי לצאת החוצה לבדו. אי אפשר ללכת לאיבוד בגינה הקטנה שלנו, חשב פינוקי. זה מאוד מעניין. מעניין מה יש שם במחסן. מה אתה עושה שם? אני קודח חורים בגזע העץ כדי למצוא אוכל, הסביר הנקר. אוכל? בעצם גם אני רעב. מעניין אם יש כאן משהו שאני יכול לאכול. אם אתה רעב, אמר הארנבון, לך לערוגת הפרחים. אני לא רוצה לאכול פרחים. עצם. העצם הכי גדולה שראיתי מימיי. עכשיו אני צמא. שלום, אמר הדג. היזהר שלא תיפול. הגיע הזמן לחזור הביתה. פינוקי? פינוקי? פינוקי, מה עשית שם בחוץ? שום דבר מיוחד, אמא. להתראות. הופ, הופ, הוא רץ וקופץ, כלבלב סקרן שלא יודע קץ, כי פינוקי תמיד ללמוד חפץ, אז הופ, הופ, הופ. פינוקי היה מודאג מאוד. הוא איבד את העצם החביבה עליו. פוף.
חיפשת בתוך קופסת המשחקים שלך? שאלה אמא. אולי השארת אותה שם אתמול בערב כשסידרת אותה? החזר אותי בבקשה אל הקופסה, ולא עוד תאבד גם אותי. פינוקי שאל את אבא שלו אם ראה את העצם החביבה עליו. לא, אבל אולי תחפש במגירות שלך, הציע אבא. אין כאן שום דבר, צייץ טיטי העכבר. אפילו לא חתיכת גבינה יבשה. איפה היא יכולה להיות? כעס טולי החתול, הוא לא אהב שיפריעו לו. העצם הטיפשית שלך לא נמצאת כאן. אני בטוח שהשארת אותה בגינה, כלבלב מפוזר שכמוך. נכון, נכון, היא באמת שם. עכשיו אני נזכר. תודה רבה לך, טולי. זה צריך להיות כאן. סוף סוף מצאתי אותה. נראה כאילו אתה לוקח את העצם שלך לטיול, פינוקי. לא אכפת לי איך זה נראה. עכשיו אדאג לא לאבד את העצם שלי עוד לעולם. להתראות. הופ, הופ, הוא רץ וקופץ, כלבלב סקרן שלא יודע קץ, כי פינוקי תמיד ללמוד חפץ, אז הופ, הופ, הופ. פינוקי, קרא אבא. יום יפה היום. בוא, נצא לטיול ביער. יופי.
יש ביער הזה אריות או נמרים? התעניין פינוקי. לא, השיב אבא. אולי יש כאן פילים או דובים? מה פתאום? אריות או נמרים, פילים או דובים? זהו יער קטן ושלב. אבל יש פה ריחות מעניינים. בוקר טוב, ברך אותו הסנאי. יש כאן במקרה אריות או נמרים? שאל פינוקי. כן, ודאי. הרבה מהם. הרבה והרבה מהם. יש פילים ודובים ביער הזה? ודאי שישנם, אמר הארנבון. וגם אריות ונמרים? זו באמת שאלה טיפשית. שלום. אמרו השואלים הקטנים. האם ראיתם במקרה אריות או נמרים או פילים או דובים כאן בסביבה? שאל פינוקי בחשש. ראינו. אישרו השואלים הקטנים. אנחנו משחקים איתם כל יום. הם שמעו את אבא של פינוקי מתקרב. פינוקי, אתה נהנה מהטיול שלנו? כן? אפשר לחזור הביתה עכשיו? אבא חשב שקצת מוזר שפינוקי רוצה לחזור הביתה מוקדם כל כך. אבל בעצם שעת ארוחת הצהריים כבר קרובה. בדרך חזרה נצמד פינוקי לאבא שלו ושלח מבטים חטופים אל היער. אבל הוא לא ראה שום אריה או נמר או פיל או אפילו דוב. הם היו ודאי בחלק אחר של היער. להתראות! הופ, הופ, הוא רץ וקופץ, כלבלב סקרן שלא יודע קץ, כי פינוקי תמיד ללמוד חפץ, אז הופ, הופ, הופ. הגיע הזמן לקום, פינוקי, אמרה אמא. השעה כבר 7. איזה בוקר נפלא. ארוחת הבוקר שלך מוכנה.
מי זה? מתפלא פינוקי. זה הדבר שלנו, קראה אמא. לך לראות מה הביא לנו. שלום פינוקי, אמר הדבר. יש לי חבילה בשבילך. זה בשבילי, אמא. אני יכול לפתוח? כמובן. אבל בזהירות, פינוקי. אמא, תראי איזה כדור כחול וגדול. אני יכול לצאת החוצה לשחק בו? שלח בבקשה את המכתב הזה, אמרה אמא. אחר כך תוכל לשחק בכדור. שלום פינוקי, הכריז רוני קופיפי. רוצה לשחק? אחרי שאשלח את המכתב. אחרי שאשלח את המכתב בדואר, הסביר פינוקי. זה גבוה מדי. אני אעזור לך. הציע צבי. תודה רבה לך, צבי. בוא, נשחק בכדור החדש שלי. עכשיו אתה כבר יכול לשחק? שאל רוני קופיפי. כן, בוא, הצטרף אלינו. אמא שלי צדקה. זה באמת היה בוקר נפלא. להתראות. הופ, הופ, הוא רץ וקופץ, כלבלב סקרן שלא יודע קץ, כי פינוקי תמיד ללמוד חפץ, אז הופ, הופ, הופ. יופי. בוא פינוקי, קראה אמא. רוצה לבוא עם אבא ואיתי אל חוף הים? רוצה, שמח פינוקי.
יופי, איזה כיף פה. איזה כיף. כך פינוקי? על חוף הים שיחק פינוקי בעליזות בכדור שלו. אחר כך רצה לשחות. המים קרים. חבל. הוא רץ מאוכזב אל אביו ואמו. אי אפשר לטבול בים, המים קרים. אבנה ארמון של חול, החליט פינוקי. מה אתה עושה? שאל השחף. בונה ארמון של חול. הנה, בקלי קלות. אמא אהבה לאסוף צדפים. אבא התבונן בפינוקי המשחק, אבל חום השמש הפיל עליו תנומה והוא נרדם על החול. רוצה לראות איך אני מחביא את אבא שלי? שאל פינוקי. אבא ישן בשלווה. כאשר חזרה אמא מהטיול, שאלה אותו, פינוקי, איפה אבא? הנה הוא, כאן! צחק פינוקי. ישנת טוב, אבא? צחקק פינוקי ורץ לו לשחק על החוף. מישהו התחבא מאחורי הרשת. שלום, אמר פינוקי, ומיד הציע. אולי נשחק בתופסת? קדימה! פינוקי, בוא הנה, קראה אמא. הגיע הזמן לחזור הביתה. רק עוד קצת, אמא, עוד קצת. בדיוק מצאתי לי חברה חדשה. מחר נבוא שוב אל שפת הים, הבטיחה אמא. זה יהיה נחמד מאוד, אחכה לך כאן, אמרה החברה החדשה שלו. להתראות. להתראות. ווף ווף